שאמרנו, אמיר צוקר, ה-CTO של קוד ואליו, וארכיטקט בכיר בקוד ואליו, מר גנקין. אני תומר קרסיק, כיף גדול להיות איתכם פה היום. אז בלי עיכובים נוספים, מה צפוי לנו? סקירה מקיפה של בניית פתרון מההתחלה עד הסוף מסביב לג'נרטיב AI. נתחיל במוטיבציה העסקית, נמשיך באינטראקציה עם המודל, לאחר מכן נדבר על התאמה אישית, עולמות האופס הרלוונטיים. אז אמיר יצלול איתנו להיבטי הדיזיין השונים, ומרק יקנח בהדגמה טכנית. ואנחנו לא צריכים לטפס על הפירמידה הזו לבד, אל תדאגו, יש לנו עזרים טכנולוגיים. טוב, לא כל העזרים טכנולוגיים שלי מספיק, אבל נעזר בעזר טכנולוגי נוסף, אין לנו סאונד. ליאור. לצורך, באפרופו עזרים טכנולוגיים, לצורך ההרצאה הזו יצרנו אפליקציה שתלווה אותנו גם בשלבים התיאורטיים עד ההצגה. נרצה לייצר איזשהו צ'אטבוט שיעזור לנו במציאת עבודה, מועמדים בקוד ואליו. הנושא הזה קרוב לליבנו בקוד ואליו ואנחנו מודעים לקשיים בכלל ובפרט בתקופה הזו. אז נרצה להשיג שתי מטרות. קודם כל, שיפור חוויית המועמד, והדבר הנוסף והחשוב ביותר, למצוא כמובן משרות רלוונטיות ומתאימות לקורות החיים של המועמד. כמו שאמרנו, נחזור לאפליקציה בשלבים שונים בהמשך הדרך, אבל בואו נתחיל. המוטיבציה העסקית אצלנו, ובפרט בתעשייה לעניות דעתי, היא הנעת הצלחה עסקית באמצעות טכנולוגיה. קצת מפוצץ ויומרני, אבל אני חושב שבניגוד למהפכות טכנולוגיות שלפעמים קורות מלמטה, אנחנו רוצים לא להיות ריאקטיביים או פסיביים בסיפור הזה, אלא להיות פרואקטיביים בתכנון, בפרט שמדובר בשינוי חוקי המשחק כמו פה. אז אני קורא גם לאנשי הביזנס, המוצר, האפיון, כאן בקהל, להיות מעורבים ולדעת על מה מדובר, כדי להגביר את הפרואקטיביות שלנו והמקצועיות שלנו. ואפרופו פרו, אפרופו פרו זה שובר שיניים טוב, יש שני היבטים מרכזיים שבהם המהפכה הזו משנה את חוקי המשחק עבורנו. התהליך, הפרוסס, איך אנחנו עושים דברים, ובפרט איך אנחנו מפתחים, והמוצר. תומר, כן. רגע, אני אעצור אותך, אנחנו צריכים לעשות פה איזושהי פעולה מול הסאונד, בסדר? Mm-hmm. ואז תוכל להמשיך. מה שלומכם? בסדר? אתה יכול להמשיך. אני יודע שההרצאה הזו ביניכם לבין ארוחת צהריים, אל תדאגו. אז לגבי התהליך, פחות נדבר עליו בהרצאה הזו, אבל אני קורא לכם לפגוש את ההרצאה של מגן, שידבר על מודרניזציה מההיבט העסקי, ואת ההרצאה של ניר, שידבר על זה מההיבט הפיתוחי. חזרה אלינו. תכנון, תהליכים עסקיים, אנחנו יכולים להשתמש בתרחישים הקלאסיים של למידת מכונה מסורתית, מסביב לניתוח נתונים, מסביב להוצאת תובנות וכן הלאה, וכמובן יש את התרחישים המובהקים של בינה מלאכותית מחוללת, יצירת תוכן, אינטראקציה, מדמה, תקשורת אנושית וכן הלאה. אבל בכל העולם הרחב הזה, איך נראית אינטראקציה אחת בודדת עם בינה מלאכותית? אז סובב מסביב לשילוש הקדוש של משתמש, נתונים ואפליקציה. ובאפליקציה מודרנית יהיו לרוב יותר מנקודת ממשק אחת כזו, ולרוב יהיה רבות כאלה. אז כמו שאתם מבינים, מדובר פה בנושא פטריוטי מהמעלה הראשונה, וכמו בעם שלנו, גם פה, לא תמיד פתרון אחד יתאים לכולם. ונמצא את עצמנו נותנים פתרונות שונים ומגוונים גם בתוך אותה אפליקציה לצרכים שונים. בואו ננסה להדגים את זה על מערכות מידע, שאני מניח שכולנו מכירים טוב, תקשורת עם מסדי נתונים. במסדי נתונים אנחנו דואגים קודם כל לאכלוס הראשוני של המידע, לאחר מכן איך אנחנו כותבים את המידע, ואיך אנחנו קוראים אותו. עכשיו, סכמת פריטי המידע, טיב הקשרים ביניהם, הביצועים הנדרשים לנו, כל אלה ועוד, יגרמו לנו לפעמים באפליקציה אחת, לבחור במסבר מסדי נתונים שונים, שישרתו את המטרות ואת התרחישים שלנו, וזה מזכיר לי סיפור שסיפרתי לילדות שלי אתמול בלילה. ואם תשבו יפה ותשלבו ידיים, אני אספר גם לכם. היו שלושה צוותי פיתוח שעבדו על נתונים מבלי לנוח. יוני, רפי ועקיבא, ראשי הצוותים, ניסו להבין מה לכל צוות מתאים.
בסוף נשלח מהדי, VPRND, ליוני, מסד נתונים רלציוני, לרפי, מסד נתונים גרפי, ולעקיבה, הקי-ואליו. אתם מבינים ילדים? צרכים עסקיים שונים, גוררים בחירות טכנולוגיות, מגוונות. אחלה, רק איך זה נראה בעולם הבינה המלאכותית המחוללת, Generative AI. שם התקשורת היא לא עם מסד נתונים, אלא עם Foundation Model. רגע, מה זה Foundation Model? אוקיי, בסדר, נעשה תזכורת קטנה. על סוגי המודלים בבינה המלאכותית המחוללת. Foundation Model זה המושג הכללי למודל של Generative AI, וזה המונח שנשתמש בו היום במהלך ההרצאה, אז תזכרו את זה. בתוכו יש מסדי נתונים שפתיים, המפורסם ביניהם הוא LLM, Large Language Model, אבל יש גם Small Language Model. ויש משפחה שלמה של מודלים שהם אינם שפתיים, ניגע בחלק מהם בהמשך. אחלה. אז איך האינטראקציה נראית? במקרה הזה נרצה לדאוג לתצורה הראשונית של המודל. לאיך הקלט ייראה, נקרא גם prompt, ואיך הפלט שאנחנו מקבלים ממנו ייראה, ואני רוצה שנעבור על מספר מושגים שנדרשים עבורנו להבין ולתכנן בצורה טובה יותר את הממשק עם המודל. נתחיל במודליטי. מודליטי זה סוג הקלט והפלט שהמודל עובד איתו. לרוב נדבר על מלל, אבל מודלים מודרניים יכולים לעבוד גם עם קול, תמונה, וידאו וסוגי קבצים נוספים. ראונד או סיבובים, במקרה הזה היה סיבוב אחד, אבל יכולים להיות מספר סיבובים של קלט ופלט מול המשתמש, כמו למשל בצ'טבוט החביב הזה שאמרנו שאנחנו רוצים לתכנן. בשביל להסביר את פייז, אני צריך לעשות את הקופסה השחורה של המודל קצת פחות שחורה, שזה הרי המטרה שלנו בסופו של עניין, ועבור קלט ופלט אחד מול המשתמש, לפעמים יהיו יותר משלב אחד של עבודה מול המודל. כל שלב כזה ייקרא פייז. מתי הדבר הזה קורה? כשהפעולה שאנחנו מבקשים ממנו מחולקת לוגית ליותר משלב אחד. ניקח דוגמה שוב מהאפליקציה שלנו. אם אני ארצה בשלב הראשון לשלוח קורות חיים ולקבל מהם תובנות וסיכום, ובשלב השני לשלוח את התובנות האלה ואת הבקשה שלי ולקבל חזרה את המשרות המומלצות. אחלה. לכל אחד משלושת המושגים שלמדנו עד עכשיו, אם יש ריבוי מהם, זה ייקרא מולטי. יש מספר עבודה עם מספר סוגים של קלטים ופלטים, מולטי מודליטי. מספר סיבובים מול המשתמש, מולטי ראונד. מספר שלבים עבור אינטראקציה אחת בעבודה מול המודל, מולטי פייז. צ'יינינג, שרשור. פה אנחנו רואים סכמטית מודל אחד, אבל הרבה פעמים יהיה לנו יותר ממודל אחד. מודלים שונים מתמחים בלעשות דברים שונים, ולפעמים נבחר אותם לפי תחומי המומחיות שאנחנו רוצים. במידה ואנחנו נשרשר פלט ממודל אחד לקלט של מודל אחר, זה ייקרא צ'יינינג או שרשור. ולבסוף דיברנו על תוכן שהמודל מחולל, אבל לפעמים נרצה גם שהוא יבצע משימות או טאסק עבורנו. הדבר הזה יתבצע על ידי סוכנים, agents. אז אני חושב שלמדנו מספיק כדי להתחיל לתכנן את האפליקציה שלנו. מי השחקנים שמשתתפים פה? קודם כל, כמובן, המועמד, האפליקציה עצמה והמודל. אני מניח שלפי ההצבעות מקודם, כולכם מכירים את האינטראקציה עם צ'אט. אז בשלב הראשון אני רוצה להתחבר, הוא יברך אותי וייתן לי הוראות בקצרה על מה אני אמור לעשות. בשלב השני אני רוצה לשלוח את קורות החיים שלי וכמה מילים על עצמי ומה אני רוצה, ולקבל חזרה את המשרות הפנויות. איך זה ייראה בעבודה מול המודל? אז כמו שאמרנו, בשלב הראשון אני מעלה את הקובץ, התמונה, ומקבל חזרה תובנות, ובשלב השני אני שולח את אותן תובנות יחד עם הבקשה שלי, ומקבל את המשרות הפנויות. מעולה. אם אני רוצה לקחת את זה שלב אחד קדימה, אני גם רוצה לאפשר למועמד שלי להגיש מועמדות לפי ההמלצה שהוא קיבל למשרה שהיא מוצעת עבורו, ואיך זה נראה בתקשורת מול המודל. זה כבר מייצר עבודה בפועל, משהו שצריך לעשות, לא רק תוכן שצריך לחולל, לכן יהיה פה טאסק. אז איפה כל מערך המושגים שלמדנו משתלב פה? יש פה צ'אט, כלומר מספר סיבובים של קלט ופלט מול המשתמש, כלומר מולטי ראונד. יש פה עבור תקשורת אחת מול המשתמש מספר שלבים בעבודה מול המודל, כלומר מולטי פייז.
ואנחנו משתמשים פה בשרשור של פלט ממודל אחד לקלט של מודל אחר, כלומר יש פה גם צ'יינינג. מכיוון שאנחנו עובדים עם סוגי קלטים מגוונים, גם קובץ או תמונה וגם טקסט, זה יהיה מולטי מודל. ומכיוון שאנחנו יצרנו פה משימה, מי שיבצע אותה זה agent, ואני רוצה בהזדמנות זו להמליץ לכם להצטרף להרצאה של יחיאל בהמשך המסלול הטכנולוגי, שידבר על בניית מערכות מבוססות agents. אחלה, הכל טוב ויפה, רק יש דבר אחד שלא נתנו עליו את הדעת. איך המודל מכיר את ה-knowledge base שלנו? יש לנו ב-code value מאגר משרות פניות. הוא לא אומן עליהם, הוא לא מכיר אותם, וכדי להסביר את טיב הקשר הזה, אני רוצה לעבור לשלב הבא, שלב הקסטומיזיישן, ההתאמה האישית, אבל לפני זה, במיטב המסורת למי שהיה שנה שעברה, אתנחתא מוזיקלית. anyway, הקטע הזה נתראה Truth and Struggle, ואני רוצה לאחל לנו בהרצאה הזו ובכלל יותר אמת ופחות מאבק. זה גיטריסט רוק יפני בשם דייטה שיצר את הקטע הזה, אמיתי לגמרי. ומה הקשר של דייטה להרצאה שלנו? דייטה זה שילוב של נתונים ו-AI, יפה מאוד. ולא סתם נתונים חבר'ה, הנתונים שלכם. אז בואו נדמיין את המדף הווירטואלי אצלכם בחברה. יש לכם אפליקציה. ואתם רוצים שהאפליקציה הזאת תייצר עבורכם אדג', איזשהו ערך, יתרון תחרותי מול המתחרים שלכם, מול הלקוחות שלכם. מתי אתם רוצים את האדג' הזה? אתם רוצים אותו עכשיו. ואיך תשיגו את האדג' הזה? בשילוב המידע הארגוני שלכם. אז באים לעזרתנו המודלים מג'נרטיב AI, ובואו נראה מה אנחנו צריכים לעשות כדי לגרום לקסם הזה לקרות. שלושה שלבים, בחירה של מודל, התאמה אישית שלו והערכת הביצועים שלו, ובואו נתחיל. בשביל בחירה של המודל עשיתי את זה קל עבורנו. הכל מתחרז, most, host, coast ו-post. most, לבחור את המודל המתאים ביותר עבור המשימה שאנחנו רוצים לבצע. אמרנו, למודלים שונים יש מומחיות שונה. לפי שיקולי מודליטי, לפי שיקולים אחרים. host, האם המודל הזה יתארח בענן? האם הוא יתארח אצלנו מקומית? משמעותי מאוד. אני לא צריך לספר לכם מה המשמעות של עלות, במיוחד בתחום הזה. ועל כל זה, פוסט, אמיר יספר בהמשך בפירוט טכני רב. אני מקווה שאתם עדיין לא אבודים. עבור שלב ההתאמה האישית, אני רוצה לפרוס בפניכם ספקטרום. ספקטרום על ציר מידת ההתאמה ושיתוף הנתונים שלנו בפתרון. לשילוב של נתונים בפתרון יש מחיר, מחיר של רמת מורכבות עולה ומחיר של, ובכן, מחיר. הפתרון הקל ביותר בצד שמאל של הסקאלה הוא לקחת מודל צד שלישי כפי שהוא. מידת השילוב של הנתונים שלנו בו תהיה מעטה. זה יהיה אנחנו נוכל להשפיע על זה אך ורק באמצעות הפרומפט. שימו לב לצבעים פה חברים, הצבע הכחול מייצג את נתוני המודל, צבע התכלת מייצג את הנתונים שלכם, שלנו, הנתונים האישיים שאותם אנחנו רוצים להתאים. היתרון המשמעותי בפתרון כזה, שהוא יהיה יחסית מהיר ופשוט, החיסרון המשמעותי שתהיה לנו תלות כמעט מוחלטת בספק המודל. על הצד השני של הסקאלה, יהיה לנו אימון מאפס, pre-train של המודל. יש פה מודל תינוק חמוד שאתם מגדלים אותו, אתם מלמדים אותו את המילים הראשונות, מחליפים לו חיתולים, ומספרים לו גם סיפורי ילדים, כמו שראינו. והוא יודע לעשות בדיוק את מה שלימדתם אותו. כלומר, היתרון המשמעותי שלו הוא עולם הביצועים. הדאטה שאתם השתמשתם כדי לאמן אותו, זה בדיוק מה שהוא יודע לעשות, ולא יותר. החיסרון, בדומה לפרויקטים של בינה מלאכותית קלאסיים, יש פה הרבה אופרציה מסביב ללמידת מכונה. אלו שני קצוות הסקאלה, אבל יש לנו הרבה אפור באמצע. פתרון הבא נקרא RAG, לא שטיח, אלא Retrieval Augmented Generation. במקרה הזה אנחנו לוקחים מודל בוגר עם היכולות שלו ומייצרים איזשהו תווך אפליקטיבי שבזמן השליפה ילך, יביא את הנתונים שלנו, יעשה את המניפולציה שצריך לפי רלוונטיות,
הוא בעצמו ייצר פרומפט שמכיל אותם. אנחנו לא נעמיק בסוג הזה פה, אבל אני רוצה להזמין אתכם מאוחר יותר להרצאה במסלול הטכנולוגי של ברק מור, שיספר לנו על, יספר וידגים לנו פתרון מבוסס רג מההתחלה עד הסוף. היתרון המובהק במערכות מבוססות רג, פתרון מבוססי רג, זה הדינמיות. בניגוד למודל שהנתונים בו נכונים לשלב האימון, ברג השילוב של הנתונים שלכם מתבצע בזמן ביצוע השאילתה, בזמן חילול הפרומפט. החיסרון זה שזה נדרש תחום מומחיות די ספציפי. זאת אומרת, זו אמנם מומחיות מסוג R&D, אבל לאו דווקא מסוג R&D שהוא במיינסטרים של ההתעסקות שלכם, סתם זורק איזה גסות טכנולוגית לאוויר, מסדי נתונים וקטורים בדרך כלל מעורבים פה, עוד בהרצאה הרלוונטית. והפתרון האחרון שנציג היום נקרא Fine-Tune. כמו שאתם רואים, הוא פתרון היברידי, חלקו כחול, חלקו תכלת. לוקחים מודל בוגר שכבר יש לו ידע רב ומיומנויות רבות, ואותו ממשיכים לאמן באמצעות הנתונים שלכם. היתרון שלו בהשוואה לאימון מאפס, היא שיש לנו כמות מעטה יותר של אימון, והחיסרון היחסי הוא שעדיין יש פה אופרציה מסביב ללמידת מכונה. החדשות הטובות, חברים, שלא חייבים לבחור פתרון אחד ויחיד. אנחנו יכולים לבחור שילובי פתרונות. לדוגמה, אנחנו יכולים לעשות פיינטיון עם הנתונים שלכם, שאין לכם בעיה שהם יהיו סטטיים, ומעליו לבנות פתרון רג שיפתור את הנושא של שליפה דינמית של הנתונים המשתנים עבורכם בחברה. לשלב ה-Evaluate, וקשה לי להדגיש מספיק עד כמה חשוב ה-Evaluate באופן כללי בעולם הנדסת התוכנה, ובפרט בעולם ה-Gen AI, כמו ששמענו כבר מכמה אנשים כבר עכשיו, הנושא ההזיות והיצירתיות של המודלים האלה יכולות לייצר תוצאות שלא מחוברות למציאות. אז איך נראית תקשורת גנרית מול מודל? יש לנו קלט ופלט. הקלט, כמו שאמרנו, נקרא פרומפט, והוא מכיל שאילתה וקונטקסט, הקשר. לא אמרנו את זה עדיין, אבל למודלים אין באופן מובנה זיכרון. הדרך שבה הם יחוללו את הפלט שלנו יתבסס על מה על נתון האימון שלהם כמובן, ועל מה שאנחנו שולחים להם. ואנחנו צריכים לדאוג לזה ולהכניס את זה לתוך הקונטקסט. אז יש, כמו שאמרנו, סוגים רבים של קלט ופלט, ובהתאמה יש המון המון דרכים להעריך את האיכות שלהם, שקצרה יריעה מלפרט, אבל כן אני ארצה להתמקד בדוגמה, בדוגמה שלנו. אנחנו כאמור מייצרים צ'טבוט בהרצאה הזו, עבורה המודל העיקרי יהיה מודל LLM, Large Language Model, כמו שאמרנו, ונבחר את המטריקות שבאמצעותם נרצה להעריך את התוצר. בתור התחלה נרצה להעריך את המידה שבה התגובה שלנו מחוברת למה שהוא מכיר כעובדות, לקונטקסט שלו. בשפה המקצועית זה יקרא groundedness, קרקוע. כמו כן, אנחנו רוצים שהתשובה הזו תענה על השאילתה. בשפה המקצועית הדבר הזה נקרא relevance, רלוונטיות. וכמובן, נרצה שהתגובה מבחינה שפתית תהיה תקינה, מה שנקרא בשפה המקצועית coherence, קוהרנטיות. אני רוצה שהיא תהיה קריאה והגיונית ונכונה שפתית. לא שכחתי שיש לנו איזשהו חוב טכני. איך המודל יכיר את הנתונים שלנו, ספציפית את המשרות הפנויות. אז אחרי שלמדנו בקצרה את הספקטרום, משרות פנויות זה דבר שהדינמיות שלו חשובה. אני רוצה שהוא ישלוף לנו משרות פנויות שרלוונטיות לעכשיו, לא לזמן האימון, לכן נבחר בפתרון מבוסס. רג, כמו שאמרנו, שולף בזמן הביצוע את הנתונים המתאימים ומחולל את הפרומפט. איך הוא יעשה את זה? הוא יתחבר לאיזשהו מקור מידע של המשרות הפנויות שאינדקסתי מבעוד מועד, ויחולל את הפרומפט הדינמי כדי לשלוח ולקבל חזרה את המשרות המומלצות לנו. אנחנו נראה את זה קורה בדמו בהמשך. אז חברים, עשינו דרך מכובדת, ואני חושב שיש לנו פה משהו מרשים, אבל ממש לא plug and play, שאולי כמו משהו שחלק מאיתנו חשבו. ואני מקווה שזה לא גורם לכם לדאוג. קודם כל, אתם לא לבד, ושנית, האופס באים לעזרתנו. מסביב לכל מהפכה טכנולוגית, מתפתחות עם הזמן כל מיני מתודולוגיות עבודה שהוכיחו את עצמם. שמשפרות אותנו, ואיתם מגיעים כלים ופלטפורמות שעושות
לנו את זה באופן אוטומטי ומקלות עלינו את העבודה. כל העולם הזה נקרא באופן כללי אופס, ואני ארצה לזכור את אלה שרלוונטיים לנו. נעבור על האבולוציה של הכלים האלו, ונרצה לעבור בקצרה על מחזור החיים של פרויקט מבוסס Generative AI. אז בואו נראה איך הסיפור מתגלגל, ובשביל זה אני צריך לעשות מקום לכלל האופס. אני הולך לזכור את זה מההיבט האפליקטיבי, אבל אתם מוזמנים להרצאה וההמשך במסלול התשתיתי של ערן ואולה, שמדברים על ההיבט מהזווית שלהם. אז, בפרה-היסטוריה, המפתח ישב לבד בשולחן, וזה הספיק לו. במהפכת הענן, היה נדרש להושיב יחד איתו גם את נציגי התשתית, נציגי מחלקת ה-IT והאדמיניסטרציה, ואז התפתחו מתודולוגיות עד DevOps, שכוללים שיתוף מידע, CI/CD, אוטומציה ועוד. לאחר מכן, במהפכת הבינה המלאכותית המסורתית, נדרש גם לצרף את מחלקת הנתונים, ואיתם את MLOps, Machine Learning Ops. זה כולל התעסקות מסביב לדאטה, התעסקות מסביב לאימון המודל ועוד. עם מהפכת ה-Generative AI, יש לנו LLMים, כלומר צריך לשתף את אנשי ה-NLP, עיבוד השפה הטבעית, ולצערנו, כמו שאמרנו, נדרשים גם אנשי המחלקה המשפטית. ואיתם התפתחו ה-LLM Ops, שכוללים את ההתעסקות מסביב לפרומט והצ'יינינג שלמדנו, וגם מסביב להיבטים האתיים והמשפטיים. כשהתפתחו המודלים, ועלתה רמת המורכבות שלהם, הגענו ל-Foundation Models שהזכרנו קודם מה זה, ואיתם FM Ops. FM Ops כוללים התעסקות עם סקייל הרבה יותר גדול ועם מודליטי מגוון. ועדיין, האופס היו ונשארו שהם הכי חשובים מכולם, זה דווקא האופס. לזכור שלא משנה כמה משוכללת הטכנולוגיה, היא תמיד יכולה לטעות, ולעולם זה לא יחליף את הבקרה האנושית. אני אתן לדבר הזה רגע לשקוע. אז איך נראה מחזור החיים של פרויקט כזה? אנחנו מתחילים בשלב החקירה, exploring, אנחנו רוצים לבדוק שהקונספט שלנו בכיוון הנכון, מחפשים קצת מודלים שעושים את העבודה בשבילנו, מחפשים קצת פרומפטים, ואם אנחנו מרוצים מהתוצאה ורואים שהכיוון נכון, עוברים לשלב הבא, השלב האינטגרטיבי. בשלב האינטגרטיבי אנחנו רוצים לעשות את אותו שלב התאמה אישית של הנתונים וההתנהגות כפי שראינו, לבצע קצת שיפורים מסביב לפרומפט, פרומפט אנג'ינירינג, ולשפר את התוצר. אם הגענו לתוצאה משביעת רצון, אנחנו נעבור לשלב האופרטיבי, ובו אנחנו נרים את המערכת לאוויר, נעשה דיפלוימנט ונתחיל לנטר אותה, לוודא שמבחינת עלויות וגם מבחינת הפעלה בטוחה, היא עומדת בצרכים ובמה שתכננו עבורה. מי אתה? אני רוצה שנצלול לשיקולים הטכניים של הדיזיין מסביב לכל מה שלמדנו. אמיר צוקר. טוב. אז אנחנו עכשיו ניכנס להיבטים של דיזיין. אנחנו נדבר על חלקים שהם טכניים במהותם, אבל נשאר ברמה שהיא high-level במובנים של concepts, techniques ו-concerns. אז דיברנו על ה-use case שאנחנו הולכים להשיג, כן, ה-job assistant. דיברנו על לא מעט דברים. בואו נראה איך אנחנו הולכים להשיג את זה באמצעות היבטים של דיזיין. דיברנו על תמיכה במולטי-מודליטי, נדבר על בחירת מודל. אנחנו בונים אסיסטנט, יש אינטראקציות מול מודלים, פרומפטים, נדבר על פרומפט אינג'ינירינג. צריך לתמוך במולטי-ראונד, נדבר על ממורי. צריך לתמוך בהצעת משרות עבודה של החברה, קסטומיזיישן, חיבור לדאטה, נדבר על צ'אנקינג. וצריך לתמוך בהגשת מועמדות, ביצוע משימה, נדבר על אייג'נטס. אנחנו מפתחים פתרון production grade, end-to-end, LLM Ops, נדבר על test and monitor. חבר'ה, יש לנו על הרבה על מה לדבר, האם נצליח? Challenge accepted. טוב, אז אנחנו מתחילים מהנקודה הראשונה, שזה multimodality, ובואו נדבר על בחירת המודל. שימו לב, אנחנו נעשה עכשיו סקירה על קריטריונים של בחירת המודל והשירות. חשוב לי לציין, יש הלימה חזקה עם האתגרים והסוגיות ש ציינו בסשן הקודם, אז יהיה איזשהו סוג של חזרה,
אבל נעבור מהר. אז דבר ראשון, Model Architecture and Capabilities. מה היכולות שאנחנו דורשים מהמודל? במקרה שלנו, מולטי-מודליטי. אני יכול כמובן לקחת מודל פר מודל ולעשות איזושהי אורקסטרציה משלי מעל מגישת Do It Yourself, או שאני יכול ללכת על מודל State of the Art שנותן לי את זה built-in. Cost and Compute, דיברנו על זה, נושא מאוד מאוד חשוב, על זה יכול להצליח וליפול פרויקט. משתמשים במודלים עשירים, מורכבים, מתפתח כל הזמן, תשתיות, סכומים עצומים, לקחת בחשבון. זה יכול להשפיע על הארכיטקטורה של הפתרון. יכול להיות שתעשו aggregation, batching. יכול להיות שתעשו עיבוד לפני שאתם לוקחים את זה למודל, אם תיקחו את זה למודל. אז לתת לזה את הדגש. Accuracy and performance. מחבר אותנו לכל נושא hallucinations, מה שדיברנו מקודם. אז פה אנחנו יכולים לשפר את זה באמצעות grounding. מי שבעצם שיפור הנכונות והדיוק באמצעות קרקוע לעובדות. אנחנו יכולים לשחק עם הפרמטרים ששולטים ביצירתיות של המודל. אנחנו יכולים להשתמש בפרומפט אינג'ינירינג כדי לבצע גראונדינג. אנחנו יכולים גם לעשות אוטומציות בזמן ריצה כדי לעשות אופטימיזיישן לטרות'פולנס של הריספונסס. באמצעות צ'יינינג ואינטראקציות נוספות מול מודלים. אנחנו פותרים AI עם עוד AI. הבא, דאטה-סט, פרמטר מאוד מאוד חשוב. זה קובע את ה-knowledge של המודל. צריך גם לחשוב איך דואגים ל-quality. יש misconception שה-data-סט הוא validated, verified, in and out. חבר'ה, מדובר על דאטה-סט עצומים, זה לא המצב. garbage in, garbage out וכל הדברים האלה. צריך לקחת את זה בחשבון. SLA, usage rights and control. SLA מבחינת כל מה שדיברנו, limits, quotas, מספר הריקווסטים, כמה מידע אני יכול לשים לפרומט. control, מה אני יכול לעשות מבחינת יכולות customization, fine-tunability. usage rights, קחו לדוגמה את OpenAI, שלא מאפשרים להשתמש במודלים שלהם, באפליקציות שמבצעות החלטות אוטומטיות מלאות, הדברים שמשפיעים מהותית על בני אדם. צריך לראות שאנחנו מיושרים מול זה. Security and privacy, דיברנו על זה, hacking, jailbreaking, privacy, אם זה לא שלכם או עבורכם בצורה אקסקלוסיבית, קיים סיכון לקרוא את ה-fine print. Content safety and responsible AI, כל מה שקשור לאתיקס ובייס. עכשיו, יש למודלים ושירותים שונים, הגנות אחרות, שכבות הגנה אחרות, מה שדיברנו, בוט עם אג'נדה וכל הדברים האלה. צריך לבחון האם זה מתאים ליוסקייס שלכם. וכל מה שקשור לדיפלוימנט וורז'נינג, כיצד בעצם אתם עושים דיפלוימנט, האם זה מתאים לדרישות שלכם מבחינת הוסטינג, טופולוגיות וכדומה, בין אם זה קלאוד, און פרם, אדג', הייבריד וכן הלאה. איך אתם יכולים להתקדם עם הגרסאות של המודל, כן? מה שאמרנו, להימנע ממודל דריפטס, שהדאטה שלכם הופך להיות סטייל. Yes. יש המון המון פרמטרים לבחירת מודל. וחשוב לי להדגיש בעצם שלא בהכרח מדובר במודל אחד. ברגע שאנחנו מבינים שמודל מותאם ל-use case ולשאלה ספציפית, יכול להיות שאני אשתמש בכמה מודלים. בין אם זה do it yourself, או אגב, אם אני משתמש במודל שהוא בארכיטקטורה של אנסמבל, שהוא עושה את הקומבינציה בעצמו. מגניב. יש לנו מולטי-מודליטי, בחרנו את המודל שמתאים לנו. אנחנו בונים עכשיו אסיסטנט, יש אינטראקציות, יש פרומפטים, בואו נדבר על פרומפט אינג'ינירינג. אז מי שמכיר, בפרומפט אינג'ינירינג יש את הציטוט המפורסם של אנדרי, The hardest new programming language is English. עכשיו, זו הבטחה קסומה, כן? שהמכונות יבינו אותנו? זה מוביל לכך שמשתמשים חושבים שזה יפעל לפי הציפיות שלהם בצורה מושלמת. אבל זה לא ככה. זה לא עובד טוב בצורה כזו. אנחנו נמצאים בעידן שאנחנו עושים מייקרו-מנג'מנט ל-AI, כי אנחנו צריכים להיכנס לדקויות האלו. שינוי קטן בפרומט יכול להוביל להשפעה אדירה על האפליקציה שלכם.
בואו נדבר על הבסיס, על ה-basic principles של prompting. אז יש את קביעת הפרסונה של המודל ואת הפרופיל של היוזר שהוא מדבר אליו. יש מתן הוראות מפורשות וברורות, לדוגמה, עם מה אתה יכול לעזור, מה אתה לא יכול לעזור, מה לעשות כשאתה לא יכול לעזור, לציין איך אנחנו רוצים את ה-output. לתת עוד קונטקסט ומידע, כפי שצריך, לתת אולי דוגמאות, כמובן לספק את הטאסק, את ה-question, כדי לקבל תשובה, ובאופן כללי פורמטינג חשוב, משפיע, letter casing, white spacing וכדומה, ולהיות חיובי ונחמד. Alright? אלה הדברים הבסיסיים, אבל חבר'ה, יש עוד. יש עוד המון מורכבות, יש המון patterns, techniques ו-frameworks שזה מגיע לפרומפטינג. עכשיו, זה לא סשן שהוא כולו ממוקד סביב prompt engineering, אבל בואו ניגע, נזכיר חלק מהם ממש ברמת הקונספט. אז יש את ה-input output הרגיל אל מול המודל, יש מה שנקרא chain of thought, שאנחנו בעצם מכוונים את המודל להתמודד מול משימה, על ידי כך שהוא שובר את זה לסדרת מחשבות לוגיות, על מנת להגיע לתשובה מדויקת ונכונה יותר. כך אנחנו יכולים לבסס אצלו תהליך שנקרא reasoning. יש את self-consistency, שאומר על לקחת chain of thought, להריץ כמה פעמים, לקחת את הטוב ביותר. יש tree of thought, שמדבר על לקחת את המשימה, לחלק לתתי משימות, מחשבות, ואת הצורה של עץ, להריץ את כל הנתיבים ולבחור את הנתיב שמסתיים בהצלחה, top down from start to finish. וזה לא מסתיים כאן. יש עוד המון patterns, frameworks וטכניקס סביב prompting. אז אני מניח שזה קצת אבסטרקטי כרגע בראש, וזה בסדר לסשן שלנו. מה אנחנו רוצים שתיקחו מכאן? prompting לא דבר פשוט, מורכב. זה לא דטרמיניסטי ויש לזה השפעה אדירה על האפליקציה שלכם. חבר'ה, זה השתפר וזה משתפר. מי שמכיר controller interfaces ו-guidance, שמאפשר לכם לשלב קוד בתהליך הג'נריישן, מי שמכיר או רוצה לקרוא יותר, יש מודלים שהם שונים ביכולות סביב self-reasoning שלהם, וגם כן פה יש כל הזמן שיפורים. ואפשר להשתמש ב-fine-tuning כדי להוריד מהקומפלקסיטי של prompt engineering. אפשר ללכת לכיוונים של prompt tuning, שזה לעשות אופטימיזציה לפרומפטים באמצעות אוטומציה, בין אם זה מבעוד מועד שאנחנו מכינים תבניות, או אם זה בזמן ריצה, ואנחנו יכולים לשלב את זה עם chaining, עם עוד אינטראקציות אל מול מודלים, כחלק מתהליך האופטימיזציה, פותרים AI עם עוד AI. ובאופן כללי, experiment and evaluate. Alright. יש לנו אסיסטנט שמתנהג כאסיסטנט, יש לנו פרומפטים אפקטיביים, בואו נדבר על multi-round ו-memory. אז שימו לב, למודלים אין memory built-in. אם אנחנו נשאל את המודל שאלה, ונשאל שאלה על השאלה, הוא לא יוכל לענות. עכשיו, כשאנחנו משתמשים ב-ChatGPT זה עובד, כי הם דאגו לזה. אם אנחנו נשתמש בשירותים והמודלים של OpenAI ישירות, אנחנו נצטרך לדאוג לזה. ברמת הדיזיין הקונספטואלי, יש לנו את האינטראקציה הרגילה, prompt, מודל, תשובה, ואנחנו בעצם משלבים memory. אנחנו מקבלים את הפרומפט, ואנחנו מכניסים לפרומפט, לפני שאנחנו שולחים למודל, את הממורי הרלוונטי לאותה אינטראקציה. ואז המודל יודע להתייחס לזה. פשוט. אבל זה הקונספט הפשטני. שימו לב, זה יכול להיות מורכב יותר. יש סוגי ממורי שונים. לדוגמה, sensory, שזה קשור לפרספשן הנוכחי הרגעי באותה אינטראקציה הספציפית הזו, עם כל האינפוטים שרלוונטיים. ויש טווח קצר וטווח ארוך. למה זה חשוב? למה חשוב להכיר בזה? כי יכול להיות שתתמודדו עם זה בצורה שונה. באופן שאתם שומרים את המידע, מאחזרים את המידע, מפלטרים את המידע, מתעדפים את המידע, תצטרכו להתמודד עם זה. שימו לב, תבדקו מה אתם מקבלים מהאקוסיסטם, מהפלטפורמות, מהסרוויסס, מה-SDK שאתם משתמשים, כי רובם נותנים פתרונות סביב הדברים הללו. לדוגמה, Azure AI Assistant API שנותן את זה built-in, custom GPTs ועולמות ה-SDKs, LangChain, Llama Index, LLM וכדומה, שנותנים גם כן building blocks עבור זה. מה שחשוב לקחת זה שתבדקו על
האקוסיסטם שאתם משתמשים. שיקולים שתצטרכו לקחת בחשבון, כל מידע שאתם מוסיפים לפרומפט, לחוויה, לאינטראקציה, יכולה לתרום לבלבול של המודל, ולקבל, תקבלו תשובות פחות אפקטיביות. צריך לבדוק את זה. אנחנו גם חיים בעולמות שיש לימיטס. יש מגבלה לכמות המידע שאפשר לשים בפרומפט, ומבחינת מה אנחנו יכולים להוציא מבחינת הקומפיוט שיש לנו. וכל זאת משפיע על cost, compute, performance. אז צריך לשקלל הכל ביחד. נהדר, יש לנו multi-round באמצעות memory. בואו נדבר על הצעת משרת עבודה וחיבור לדאטה שלנו. וזה מוביל אותנו לצ'אנקינג. אז שימו לב, כל פרויקט AI בסופו של דבר בנקודה מסוימת ידרוש התמודדות כלשהי עם דאטה. במקרה שלנו יש את תהליך RAG שתומר סיפר עליו. בקצרה, יש את הדאטה שלנו שומעים בעוד מועד, אנחנו שמים באיזשהו דאטה סטור. כשיש שאלה, אנחנו מאחזרים את מה שרלוונטי לאותה שאלה, שמים בפרומט, ואז המודל יודע להתייחס לזה. אוקיי, אבל כיצד לגשת לזה? נניח ויש לי דף HTML, שזה ה-job position לדוגמה. אני לוקח אותו as is כבלק, שם בדאטה סטור, מוציא אותו כבלק ושם בפרומט, יכול להיות בעייתי. confusion, limits, compute, cost, performance. מה שמוביל אותנו לשבירה, לצ'אנקינג. ועכשיו יש עולה שאלה איך אני מבצע צ'אנקינג. אני יכול לשבור את זה לפי paragraphs. האם זה טוב? אולי. מה אם הדף משתמש בליסט אייטמס או בטבלאות? מה אם היוזר שואל משהו על הטייטל, ויש פה אחלה paragraph שקשור לזה, אבל הוא לא חוזר על אותו term סמנטי. אני אפספס אותו. בהחזור. אני יכול אולי להגדיל את המקטעים, לקחת קצת לפני, קצת אחרי, לעשות חפיפה, אבל אז אני משפיע על limits, cost, compute, performance. האם אני לוקח את זה as is? אולי אני מבצע normalization, summarization, אולי אני משנה את זה לאופי שבו ישאלו השאלות. לא פשוט. אז שימו לב, זה לא רק הדף HTML הזה, זה כל דאטה וסטייג' שתעבדו מולו. זה רלוונטי גם לממורי. ותצטרכו לחשוב איך אתם מנהלים את הגדלים, האם לעשות חפיפה, באיזה צורה, איך לנהל את המטה-דאטה של כל צ'אנק, שתוכלו גם להתייחס לזה כשאתם מאחזרים דברים ולהגביר את האפקטיביות של התשובות. כיצד לבצע את החיפוש? בין אם זה full text search keyword, בין אם זה דברים שקשורים לווקטור, similarity, nearness, semantic ranking, לא משנה. מה שחשוב להבין זה שיש את המורכבות של איך מבצעים צ'אנקינג ואיך מחפשים את הצ'אנקס. וכל זאת משפיע על limits, cost, compute, performance. אז יש מורכבות בצ'אנקינג, ואתם תמצאו את עצמכם, חושבים על זה אל תוך הלילה. אוקיי. אז יש לנו חיבור לדאטה ויש לנו צ'אנקינג. עכשיו אנחנו מדברים על תמיכה בהגשת מועמדות וביצוע של טאסק. בואו נדבר על agents. אז בנושא של agents, ברמת הרעיון, מדובר על לקחת את המודל מעבר ליכולות built-in generation שלו. הרבה פעמים זה סביב ביצוע משימות, כמו במקרה שלנו. ברמת הדיזיין הקונספטואלי, יש לנו את האינטראקציה הרגילה, prompt, מודל, תשובה, ואנחנו מוסיפים בעצם את היכולת לבצע reasoning ו-planning. אנחנו מקבלים את הפרומט, ובשילוב עם memory, אנחנו מבינים האם אנחנו יכולים להגיע לתשובה סופית ומספקת. אם כן, מצוין, מוציאים. אם לא, יש תהליך עכשיו שרוקם בעצם תוכנית פעולה, ומבצע משימות על ידי הפעלת כלים. ברגע שיש תשובה מכלי, זה חוזר חלילה בתהליך איטרטיבי עד שמגיעים לתשובה סופית שיוצאת החוצה. אז זה ככה ממש על קצה המזלג. בפתרונות סביב agents, תצטרכו כן בדרך כלל להתמודד עם ההיבטים המורכבים יותר של memory, תצטרכו גם להתחבר למקורות מידע בדרך כלל יותר מאחד, ולעיתים גם דרך הפעלת כלים, תצטרכו לחשוב איך אתם מבצעים את ה-reasoning. אתם יכולים ללכת על מודל שיש לו יכולות מתקדמות של self-reasoning. או שאתם יכולים להשתמש בפרומט אינג'ינירינג
כדי לחזק את היכולות האלה. Chain of thought ו-tree of thought, מה שציינו מקודם, יכול בהחלט לעזור. יש גם React, Reflection, מי שמכיר או רוצה לקרוא מעבר. שימו לב, אנחנו נכנסים לעולמות של Task Execution ו-Orchestration. כל מה שקשור לפיתוח Backend ו-Backend Core, שהיה רלוונטי עד כה, עכשיו הופך להיות יותר אקסטרים. כל מה שקשור ל-Quality Attributes ו-Non-Functional Specifications, צריך לתת לזה מחשבה. אנחנו נכנסים לעולמות של Distributed Workloads. מי שרוצה לשמוע עוד, יכול ללכת לטוק של יחיאל שמדבר על agents, מומלץ. אורייט, יש לנו תמיכה בהגשת מועמדות באמצעות האג'נט שלנו. אנחנו מפתחים עכשיו פתרון end-to-end production grade, LLM Ops, בואו נדבר על טסט אנד מוניטור. נושא מאוד מאוד חשוב, ניגע בו ממש בקצרה. שימו לב, benchmarking, תבדקו את הדברים, זה מאוד מאוד חשוב מכל ההיבטים. quality, effectiveness, relevance, כל הדברים שסביב responsible AI, ethics, bias, performance, cost. ודיברנו על זה, יש המון evaluation sets, המון סוגי מטריקות. תבחרו את מה שרלוונטי עבורכם. תעשו log ו-audit לכל step ו-step בתהליך, כל input ו-output שתוכלו לבצע backtracing ולהבין את התנהגות המערכת. שתוכלו גם לשפר את היכולת של sourcing ו-explainability ולהבין את ההחלטות ה-AI. כחלק מתהליך ה-evaluation וה-optimization, תדאגו שתוכלו לעשות deploy באופן אפקטיבי בתהליך שלכם, וכל זאת בתהליך שהוא continuous, וסביב כל נושא ה-LLM Ops. שימו לב, לא נגיע ל-solution שהוא flawless. ואני צריך לאסוף פידבק ממשתמשים, זה מאוד חשוב בפרויקטי AI, ולא לעצור שם, כן? שנוכל לקחת את זה, לאבד את זה, כחלק מהתהליך ה-continuous של experiment, evaluate, optimize and deploy. חבר'ה, דיברנו על הכל, השגנו את הכל, אני חושב שעמדנו במשימה. טוב, עכשיו שיש דיזיין, בואו נעבור לדמו, מרק. תודה, אמיר. שלום לכולם, אז נתחיל עם הדמו. אני מתחיל ב... נפתחו לי פה הרבה מאוד חלונות. אז נתחיל מ-POC של AI Job Assistant החדש שלנו. אז תומר, אני יכול להשתמש בקורות חיים שלך? נשמע כמו כן? כן. בבולגרית, ככה זה כן. אז הכנתי פרומט מראש. כמו שאתם רואים, לתומר לא הייתה ברירה בכלל. עושים send, וכרגע הוא מבקש להעלות את הקורות חיים. אנחנו בחרנו את הקובץ מראש, והוא מצא את המשרה של Senior Software Architect. בואו ניכנס לאתר החברה, נראה. אכן כך, נראה לי די מתאים לתומר. אז נעזור רגע לדמו. אז כמו שאנחנו ראינו בדיאגרמה הזאת שאמיר ותומר דיברו הרבה, האולם ה-AI הוא מלא בכלים ופלטפורמות שאפשר לממש גם בצורה של do it yourself, או להשתמש בפלטפורמות הכל כלול, שנותנים לנו את כל הכלים האלה כבר built in. אז לצורך הדגמה בחרנו להשתמש ב-Azure AI Studio, זה שירות יחסית חדש שרק לפני שבוע יצא משלב הפריוויו. אנחנו נראה את השלבים המודגשים, איך מימשנו אותם. אז בואו נעבור ל-Azure AI Studio, זה פה. אז זה פרויקט החדש שלנו. כמו בכל מערכת RAG, אנחנו מתחילים מבניית ה-Knowledge Base, ו-Knowledge Base במערכת הזאת זה בעצם מאגר המשרות הפתוחות. הורדנו את המשרות הפתוחות מאתר שלנו והכנסנו ל-Vector Store ב-Azure AI Search Index.
שאותו, שבו אנחנו נשתמש עוד מעט בביזנס לוג'יק. את הביזנס לוג'יק מממשים פה בפרומפט פלואו, שזה בעצם מימוש של המולטי פייז צ'יינינג שתומר דיבר עליו. ניכנס ישר לגרסה האחרונה, שנדלג על השלב של השיפורים. אז וישר אני אריס כדי לחסוך זמן. כל flow יש לו פרמטרים של input ו-output שמשמשים כאינטרפייס לעולם החיצון, לקליינט שישתמש בפלואו הזה, ואוסף של tools שמבצעים את הפעולות ומעבירים את המידע ביניהם. אז השלב הראשון שהפלואו הזה עושה, הוא מקבל את הקובץ של קורות חיים, הנה פה זה קורות חיים של תומר, ב-PDF, מוציא משם את הטקסט. כאן הוא משתמש ב-LLM כדי לסכם את הקורות חיים שלו. בשלב הבא אנחנו לוקחים את הסיכום של קורות חיים ופונים לווקטור סטור כדי למצוא את שלושת המשרות שהכי דומות לקורות חיים, זה בעצם חיפוש סימנטי. שלב הבא אנחנו מבקשים מ-LLM למצוא מתוך שלושת המשרות שמצאנו את המשרה הכי טובה, שהכי מתאימה לסיכום של קורות חיים, ובשלב האחרון אנחנו מבקשים לקחת את המשרה שהתקבלה ולתרגם לשפה יותר קריאה. זה בהמשך נראה איך זה משפר את התוצאות ואת המטריקות. אז בואו נראה על... סליחה, איפה העכבר? איבדתי אותו. איפה הוא? סליחה. אז התוצאות של הריצה אפשר לראות בטרייס. כאן זה בעצם אנחנו יכולים לראות מטריקות ודיבאגינג של פלואו שלם, או גם לרדת לרמה של כל אחד מהסטפים. אנחנו יודעים שהפלואו שלם רץ 9 שניות, והשתמשנו ב-2342 טוקנים, שזה בעצם משפיע על העלויות. זה בעצם הכסף האמיתי שאנחנו נשלם על כל ריצה. אפשר להיכנס פנימה לכל אחד מהסטפים. הנה כאן, בסטפ הזה, אנחנו מבקשים לסכם את הקורות חיים של תומר. זה האינפוט, פה זה קיבלנו סיכום. אפשר לראות פרמטרים של LLM השתמש, את הפרומט שהשתמשנו, וכך הלאה. אז ברגע שראינו שפלואו שלנו רץ, הגיע הזמן לבדוק אותו. אז כמו שבתהליך פיתוח רגיל אנחנו כותבים יוניט טסטים, אינטגרשן טסטים, גם כאן אנחנו נרצה לבנות טסט אוטומטי. את זה עושים בעזרת ה-Evaluation. נפעיל Evaluation, שלב ראשון אנחנו בוחרים את הפלואו שאותו אנחנו רוצים לבדוק. שלב הבא אנחנו צריכים לבחור את ה-Evaluation Dataset, שהכנו אותו מראש, זה בעצם איזשהו JSON פייל עם קורות חיים של כמה מהחברים שלנו, עם המשרות שהכי מתאימות, שברגע שאבלואשן יריץ את הפלואו עבור כל אחד מהם, הוא ישווה את התוצאה שהתקבלה מפלואו שלנו לתוצאה האמיתית או הכי נכונה באבלואשן דאטה-סט. כאן אנחנו בוחרים את המטריקות שאנחנו רוצים שהפלואו יבדוק. אנחנו רואים פה בפרפורמנס וקווליטי מטריקות, אנחנו רואים את שלושת המטריקות שכבר מסומנות, שאנחנו ראינו קודם, groundedness, relevance, coherence, ויש עוד. פה, כאן אנחנו בוחרים בעצם את המודל ש-Evaluation ישתמש כדי להריץ את לעשות את המבחנים שלו. יש גם מטריקות של ריסק וסייפטי שגם מאוד חשוב לבדוק. אני לא אריץ את הפלואו עכשיו, כיוון שזה ייקח קצת זמן. אנחנו נעבור למסך Evaluation, ופה נראה את שלושת הריצות הקודמות שעשיתי קודם. ריצה ראשונה
שכחתי לציין שציון למטריקות של פרפורמנס נקבע מ-1 עד 5, ש-5 זה בעצם ציון הכי טוב. אז אנחנו רואים שבריצה ראשונה קיבלנו ציונים מאוד טובים, אבל בהסתכלות פנימה הבנתי שהדאטה סט היה עם טעות, ולכן אחרי ששיפרתי את הדאטה סט, הרצתי את זה שוב וראינו שרלוונס וקוהירנס ירדו. אז כשהתחלתי לבדוק את הנושא הזה, הבנתי שקוהירנס נמוך בגלל שקורות חיים, את הפוזיציה שאנחנו קיבלנו מווקטור סטור היא לא ממש קריאה. אז הוספתי את השלב האחרון שראינו קודם, שמשפר את הקריאות של המשרה, ו... בריצה האחרונה אנחנו רואים שהציונים השתפרו. בואו נראה בפנים איזה נתונים אפשר לראות כאן בתוך ה-Evaluation. אנחנו רואים את הגרפיקות, אם אנחנו רואים בתוך כל אחד מהריצות איזה מהמשרות לא עבד טוב ויכולים לבדוק את זה. אפשר להיכנס, לראות לוגים, בטרייסינג אנחנו יכולים לראות כמה לקח זמן וטוקנים לקח כל אחד מהפלואוס, ולמי שמעניין יכול גם לראות את הקוד בפייתון שמייקרוסופט כתבו למטריקות עצמן. אז ברגע שאנחנו סיימנו עם evaluation והגענו לציונים טובים, אנחנו נרצה לעשות deployment. Deployment אפשר להתחיל מ-flow עצמו, יש לנו פה כפתור deploy. תכף אנחנו נלחץ עליו כשהוא... אז כאן במסך ראשון אנחנו בוחרים את הגודל המכונה, שאפשר לראות גם עלות שלה בשעה, כמות המכונות, שאנחנו נרצה שהפלואו הזה ירוץ עליהם, ועוד כל מיני פרמטרים שקשורים לאותנטיקיישן ועוד. אני לא אריץ את הדיפלוימנט כיוון שיצרתי אותו מקודם, וניכנס כאן לדיפלוימנט ונראה. במסך הזה אנחנו רואים קודם למעלה זה דיפלוימנט של כל המודלים שהשתמשנו ובדקנו במהלך הפיתוח, ופה באנדפוינט נפרד אנחנו רואים את הדיפלוימנט של הפלואו שלנו. הדיפלוימנט הזה מוכן לעבודה, אנחנו רואים פה את ה-URL והמפתח שאיתו קליינט יכול לפנות אליו. אנחנו יכולים להריץ בדיקה של הדיפלוימנט כאן, אפשר לראות בקונסיום את הדוגמאות בכמה שפות של קליינטים איך לפנות לפלואו שלנו. בגרסה האחרונה של הסטודיו אמוס, מייקרוסופט הוסיפו את המסך של מוניטורינג, שאנחנו כאן יכולים לראות את כל הריצות וביצועים של הדיפלוימנט הזה. אפשר לראות גם לוגים. אז בעצם כאן אנחנו ראינו את כל השלבים שעברנו בפיתוח של המנוע של AI Job Assistant שלנו. את שלבי evaluation ו-deployment אפשר להפעיל דרך CLI ולהשתמש בזה בפייפליינים של LLM Ops שלנו. אז בזה אסיים. אמיר, בחזרה אליך. אחלה מר, תודה. טוב חבר'ה, אבא, נסכם. אז דיברנו על זה, מודלים, אתגרים, סוגיות, הרבה קריטריונים ובחירה, מאוד חשוב, תנו לזה את המקום. Prompt Engineering, לא פשוט, Micromanagement, יש לזה השפעה אדירה. כן תשקלו ללכת לכיוון של Prompt Tuning. Chaining, חלק מהמציאות, בשלב כזה או אחר תצטרכו לבצע Multiphase ו-Chaining, שימו לב, זה מגביר את המורכבות, אנחנו פותרים AI עם עוד AI. MLOps, רלוונטי, חלק מהתמונה,
לגמרי, במיוחד אם אתם בעולמות של הפרי-טריינינג ופיינטיונינג. קוסט, עוד הפעם, היבט מאוד מאוד חשוב בפיתוח באופן כללי, מודרני, וב-AI בפרט. לתת לזה דגש. דברים משתנים ומהר, פתרונות שאתם מפתחים, קוד שאתם כותבים, צובר חוב טכני יותר מאשר דברים אחרים. אתם צריכים לקחת את זה בחשבון, לעשות encapsulation כמו שצריך, proper design, כדי לשמר את האג'יליטי שלכם בפני שינויים. הפלואוז והצ'יינז עצמם סבירים שהשתנו. העולם, יש מבחר אדיר סביב פלטפורמות, טכנולוגיות, שירותים, SDKs. פה ראינו את Azure AI Studio, כמובן שיש אחרים, AWS Bedrock, Langsmith, Helicon, Lunary וכן הלאה. Pick and choose. ובאופן כללי, experiment and evaluate. אם אתם רוצים לשמוע עוד ולהשתפשף בעצמכם hands-on, שימו לב, בנינו הכשרות סביב GenAI שאנחנו לוקחים פנימית בחברה. אפשר להביא את זה גם אליכם בתצורה של הרצאות, סדנאות, קורסים, אקאטון. מעוניינים, דברו איתנו. תודה רבה לחבריי תומר ומרק. תודה רבה לכם על ההקשבה. שתהנו ובתיאבון.